אוקיי, לפנינו תרגיל אלגברי עם פעולות של חילוק וכפל. ובכן, פעולות של כפל אנחנו מכירים. כשיש לנו כפל בין שברים, אנחנו נכפול לחוד את המונים ולחוד את המכנים. מה נעשה עם חילוק? אז חילוק אנחנו פחות אוהבים, אז כשיש לנו תרגיל חילוק, אנחנו נעדיף להמיר אותו לכפל. ואיך נעשה זאת? ובכן, את המספר שרשום מצד שמאל לסימן החילוק אנחנו נשאיר כמו שהוא. כלומר, שתי חמישיות נשאר שתי חמישיות. ואילו את המספר שנמצא מימין לסימן חילוק, אנחנו נהפוך. מה הכוונה? שתי חמישיות הופך ל-5 חלקי 2. עכשיו, הפכנו את המספר שרשום ימין לסימן, אז אפשר לשים את הכפל. והכלל הוא כלל כזה. כפל, אוקיי? לא, סליחה. חילוק זה בדיוק כמו כפל, רק שצריך להפוך את המספר השני. עכשיו, כפול שמינית, נשאר אותו דבר, חלקי. אז גם פה, אנחנו רוצים להפוך את החילוק לכפל. נשים כפל ונהפוך את מה שכתוב מימין. אז 8 חלקי 1 הופך ל-1 חלקי 8. עכשיו, נכפול. נכפול את כל המונים ואת כל המכנים. 2 כפול 5 כפול 1 כפול 1 זה 10. ו-5 כפול 2 כפול 8 כפול 8. אז קודם כל, שימו לב, שאפשר לצמצם כאן. 2 ו-2 מצמצמים ו-5 ו-5. אז זה לא 10, זה יהיה 1 במונה, והמכנה יש לי 8 כפול 8 שזה 64, וזאת התוצאה. שיהיה המון בהצלחה.